מה קורה כולם? אני עכשיו בסרטון פתיחת חבילות. אנחנו היום פותחים 10 Team Day Ultimate כאלה לא אחד כזה, רגע. הנה 50 כאלה. אז יאללה, בואו נצא לחבילות. אנחנו בטוח נקבל אחד כזה, אורבל מנשן, ואחרי זה אנחנו נפתח ז'ינגה של 10. יש לנו את הגוט, את ויני, דנילו, מייקון, גרינצ'ה וקקה. אז יאללה, בואו נתחיל. בואו נראה מה יצא לי. בום. אני אומר לפתוח את זה מהר. ובום. כן. לא נראה לי שיצא לי מהראשונים משהו טוב. הופה, יצא לי משהו טוב באמת. מה הסיכוי? רק דיברתי. אנגלי. CAM. ביילינגהאם. יש לי אותו, אבל זה טוב. הייתי בטוח למשהו אחר. אז עדיין נראה לי לא יצא לי מזה די משהו טוב. נקווה שיצא משהו. נקווה שיצא לנו את האחד מאלה. הופה! ארגנטינה. לאוטרו. זה גם טוב, הלאה. אני הייתי בטוח שאני עומד להידפק עכשיו. מה הסיכוי? עוד אחד. אנגלי. חלוץ. ארי קיין! הוא 116? יואו! ארי קיין! מה הסיכוי? סוף סוף יש לי חלוץ טוב. יש! מייקל אוהן הזה לא יודע כמה זה 3 ועוד 3. יש! בואו נשים אותו בהרכב. לקבוצה השנייה שלי. אני מעיף אותו לספסל במקום ביילינגהאם. והחלוץ שלי הארי קיין. יש לי מספיק לשדרג אותו. כן, אני אשדרג אותו ל-118. אני עוד מעט אשדרג אותו גם ל-121 אם אני אוכל. סוף סוף יש לי חלוץ טוב. עכשיו שסיימנו עם זה, עוברים לז'ינגה דראפט. והיו אותי בסוף, נקווה משהו טוב שם. אנחנו נגיע עד ל-30 ואז נתחיל לפתוח עשיריות. יאללה, עכשיו פותחים 10. 3, 2, 1 ו... אוקיי, ארגנטינאי זה לא טוב. אוקיי, זה לא טוב. הייתי מצפה לברזילאי, אבל זה... יודעים מה? זה סבבה. יאללה, פותחים עוד 10. תהיה ברזיל. ברזיל זה הכי טוב. דום, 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 ז'וגו בוניטו. ברזיל. סיים. אייקון! לא, רגע. אני סיימתי! החיים שלי מושלמים. לא נכון. לא מאמין לכם. What the fuck? קקה. ואנטוני! 2-1. אנטוני וקקה. החיים שלי. החיים הכי טובים בעולם. אני הבן אדם עם הכי הרבה מזל בהיסטוריה. אמא, אני מטורף. יואו. אני עומד למות. 117 קקה ו-116 אנטוני. אומייגאד. נשבע שזה היום הכי טוב בחיים שלי.
רואה את רונלדו ואותן על הספסל. קונדה בעצם אני לא שם. אוליסה על הספסל. יואו, אימא'לה. אני עומד לבכות מהתרגשות. מה הסיכוי? 2-1, 2! לא 1, 2! לא 1, 2! וואו! אתה יכול 1. יאללה, בזיל. חלוץ. סבבה, זה לא אכפת לי. אלוהים, אני הבן אדם הכי שמח בהיסטוריה. וואט דה פאק. עכשיו בוא נפתח 10 כאלה, או שנפתח 1-1. בוא נפתח 1-1 להתרגשות, יאללה. הופה, יצא לנו פורטוגל, רונלדו. זה מטורף, שלא תבין לא נכון. יצא לי את אנטוני ואת קקה. אני לא יודע מה, איך, what, why, how. הופה. אנגליה, זה לא כל כך טוב, סבבה. חלוץ, מייקל אורן. אני לא צריך אותו. יש לי עוד אחד. מה הסיכוי? אנגליה. עוד פעם? אני מת. מה הסיכוי? טוב, אני צריכה לעשות רגע אחד התקפה לפחות. אני עומד לבכות מהתרגשות. יש לי את הקבוצה הכי טובה שלי. יש את הקבוצה הכי טובה בהיסטוריה. בואו נעשה לו רגע רנקאפ. בואו נשתף אותו ל-118. אני יכולה להשיג אותו 122. אם יהיה לי מספיק זה. יודעים מה? מעכשיו אני מצלם אחד כל יום, הלאה. אני באתגר צלם הרבה כאלה. לא אכפת לי. אני בן אדם הכי טוב בעולם. יש לי כל כך הרבה מזל. גם קיין, גם אנטוני, וגם קקה. מה הסיכוי? לא, מה הסיכוי? נכון. מחר אני אשיג עוד איזה... תעלה, ותראו, גם יש לי רייס, יש לי אותו פעם אחת ואני לא יכולה לשים אותו כי יש לי אותו פעמיים כבר. אוקיי, אז אני הולך ל-VS Attack כי אני טוב בזה. אני טוב... מה? טופ 1 השבוע. מה זה עושה? יפה! אלוהים. אני הבן אדם הכי מרוגש בהיסטוריה. יאללה, בוא נעשה משחק קטן. אני די גרוע במשחק. אני ראיתי אנשים עם קבוצות יותר טובות. אני רק מקווה שיהיה לזה צופים באמת. יאללה, התחלנו. נהיה לג'נדרי. אני רוצה להגיע ל-FC צ'מפיון. והכל. בואו נראה קודם כל אם אני טוב. טוב, הלאה. הוא על וורד קלאס. סבבה. אוי, קבוצה טובה. לא לקחת אמבפה? אני הבן אדם הכי שמח בעולם. אתם לא מכירים אותי. אני לא... וואו. רפיניה. טופי רפיניה. גויט. רפיניה. איזה החטא רפיניה. רוצרי. קיין. קיין. רפיניה. היידה. או 3, מצמיד את זה.
אומייגאד. זה נגיחה. היום הכי טוב בחיים שלי. כן, לא הייתי משהו אפילו אותו. רפיניה. טוב רפיניה, יופי. בתוך זה עוף לעננים כמו שאיך שמייקל אוהן עושה. כל ביתה, לצערי. סבבה, ניסה. אוהן, אבל לא מנסה. זה למה ניסה. what the f... ארי, מה זה היה עכשיו? אנטוני, הגוט, הגוט, הגוט! קרוב. 8-5. תגידו לי אם אני צריך לעשות חלק 2. זה המשחק האחרון שלי להיום. אם אתם תאהבו את זה אני אמשיך. המשחק האחרון שלי בינתיים. אוקיי. נראה לי אני יכולה לעלות ללג'נדרי 4. אבל שזה הבן אדם הכי מטורף בעולם. אני לא מאמין באמת עדיין שהשגתי את קאקה, קיין ואנטוני. קוואני? זה השחקן הכי טוב שאני מכיר. אחד הטובים. לא הכי טוב, אבל שחקן טופ 3, לא טופ 3. אני הייתי מגדיר אותו טופ 10 הכי טובים בתקופת 2010 עד 2020. אוקיי. אני עצרתי את זה לשנייה. אני עוד צריך לו שיגמר המשחק. אני אראה רק את הגול. הוא הגוט. אני מבטיח שהיה לי 5 התקפות טובות. באמת לא חשבתי שאני אגיע לכך זה. פאק אוף סייד. טוב, וואו. בוא נעלה. אז עלינו ללג'נדרי 4. אחרי שאנחנו מגיעים ל-FC צ'מפיונס ב-VS טאק. אז אנחנו גם מתחילים להגיע, אני מתחיל גם לעלות ב-Head to Head ובמנג'ר מוד. אז ביי לבינתיים, אני אתחיל להמשיך לעלות.